τα πιτσούτσι, δε μαχή. בחוף קורסי שבכנרת לא ראו מחזות כאלה כבר שנים. וואו, וואו. עשרות בני נוער מתפרעים ושוטרים שמנסים להשליט סדר ומשליחים רימוני הלם. זה קרה שלשום בערב. כוח יסם של המשטרה הוזעק לחוף בעקבות דיווח על חשד לאונס. במקום היו מאות בני נוער. רבים מהם, כך על פי עדויות, היו תחת השפעת אלכוהול וסמים. אתה רואה אותם מדברים על זה, אני מסומם. מבקשים, באים אלינו, מבקשים ערה. צעירים השליחו בקבוקים ואבנים על הניידת שנסוגה לאחור. כמה מהם ניסו לשלוף בכוח את אחד השוטרים מהניידת. זה היסם בא? זה נראה לי אמבולנס, לא? זה המשטרה או האמבולנס? המשטרה מאחור. אנחנו שהיינו רואים משטרה, היינו, אתה יודע, יסמניקים. מפחדים. הם לא, המשיכו להתגודד, לחסום את המשטרה, היסמניקים ירדו. הם ממשיכים, התחילו להתעמת עם השוטרים. כוח נוסף הוזעק למקום. השוטרים הפעילו אמצעים לפיזור הפגנות. בן זונה דפק ספרי פלפל לפנים. זה הם זרקו את הפיצוץ, זה הם אחי. זרקו רימוני הלם. והילדים, האמת שהחזירו להם בזיקוקים. זרקו עליהם בקבוקים, אבנים. האירוע מסתיים כעבור שעה ארוכה במעצר של 8 צעירים מרחבי הארץ. זונה! תראו מה זה, הלם תרבות פשוט. הלם תרבות. חופי הכנרת עברו מהפך בשנים האחרונות. עם האיסור על שתיית אלכוהול והשמעת מוזיקה, האלימות ירדה והכנרת הפכה שקטה ומזמינה גם בעבור משפחות. בכל מקום שבו ניתקל בתופעות פסולות, נפעל ביד קשה כדי להתמודד איתן. ואם התמונות האלה נראות לכם מטרידות, אז בית המשפט חשב אחרת ושחרר את העצורים לחופשי.